זה שיש לך חוסר. זה שאתה חושב שיש חוסר. ולמה אתה חושב שיש חוסר? אז זאת אומרת, כי יש חוסר. בזה יש חוסר שהוא לא דבר אחר. בזה יש חוסר שהוא לא דבר אחר. ומאחר שאתה מבין שיש בזה חוסר, לכן אתה חווה חוסר. ולכן אתה רוצה. למה בן אדם רוצה משהו והוא אף פעם לא מצליח למלא את זה? כי הרצון עצמו הוא בגלל שיש חוסר. לא משנה מה, אתה חווה חוסר, אז אתה רוצה למלא. עכשיו, איך פורצים החוצה את הלופ? כשאתה שואל את עצמך, האם באמת יש בזה חוסר? ואתה לא יודע, אתה לא יכול לדעת באופן מוחלט שיש בזה חוסר, כי באופן מוחלט אתה לא יכול לדעת שום דבר. ואז יצאת מהחוסר, ואז אתה לא יודע שום דבר, ואז אתה גם לא רוצה שום דבר. אתה הבנת? אתה הבנת? מי רוצה להסביר? רוצה לחזור? תסביר יד, כן. ברגע שאתה יודע שאתה רוצה משהו, אתה בחוויה של חוסר בעצם, ואז אתה שואל מה... אני לא יודעת להסביר. אז נסביר. אני יודעת להסביר. שואל מה מהות החוסר. בסדר, להסביר את זה בצורה מוגדרת. אתה רוצה למלא את החוסר. אני הוא שאל בדרך שאלה, הוא אמר מאיפה בא הרצון. עכשיו, לשאול מה אני באמת רוצה, בשלב כלשהו זה הופך ללא מה אני באמת רוצה, אני רוצה להיות מאושר, בסדר, הבנו. למה? אבל... לא, לא, אבל השאלה מה אני באמת רוצה עוברת לשאלה של מה מהות הרצון. נכון. מה מהות הרצון זה מזה שיש חוסר, ומה מהות קיום החוסר? מהות ההפרדה בין דבר להיפוכו. הוא ההבדל. האמונה שלי. ההבדל. הוא אתה עוד לא יודע שזה אמונה, אם הבנת שזה אמונה, אתה כבר בחוץ. זה שאני חושב שאין פה כאילו, אני בחוסר. היא אמרה אמונה של מה? כאילו, שזה שזה חסר זה אמונה? לא, זה שאתה חושב שיש הבדל בין יש לאין, זה אמונה. נכון. כן, כן, אבל אם כבר הבנת שזה אמונה, אבל אני לא מבין את השכלית, אני לא מבין את זה במהות. כי אתה עוד לא שם בחיפוש. אתה יודע, אם מבחינתי כשאתה הולך ברחוב ונופל עליך עץ, אתה אומר, אני לא רוצה שיפול עליי העץ ואתה מתכוון לזה, אז אתה עוד לא, אפילו עוד לא הגעת לפנימה יותר. כאילו, אתה אפילו לא מפוקס, אני לא אכפת לי מהעץ, אכפת לי מהכאב. אתה לא, כאילו, אתה מבין, כאילו, זה עוד למתחילים, כאילו, אתה מבין, כאילו, אם אתה אומר, בא לי לראות סרט, ואתה באמת מתכוון לזה, אני לא אומר, אל תגיד לראות סרט, אבל אם אתה באמת חושב שאתה רוצה את הסרט, אתה כאילו, כאילו, איך אתה מצפה להגיע ל... לא, זה עכשיו, שאמרת פה, זה משהו... כן, אני אומר לך את זה כל הזמן. לא. ולמה זה ככה? אבל במה זה תלוי? אבל במה זה תלוי? במה זה תלוי? בן אדם אומר, אני רוצה לראות סרט והוא מתכוון לזה, זה בגלל שהוא הופך את האפשרי למחויב. כי אם כשאתה מבין אותו, אם כשאתה שומע אותו, אתה בטוח שהלבוש החיצוני של מה שהבנת זה המחויב, אז גם הרצון שלך הוא מחויב, וגם ההבנות שלך הם מחויבות. באיזשהו מקום, הבנתי את זה. ידעתי אבל אתה מדבר, כאילו שאתה אומר, כאילו שאני לא רוצה את הדברים מבחוץ, אני רוצה את התחושות, את ההרגשות, בסדר? את מה שזה נותן. זה דבר בסיסי. בסדר. אבל אף לא שייכתי את זה, תמיד שאני אומר, אני הולך לראות סרט, אני לא אומר לעצמי, אני הולך עכשיו לקבל תחושות. עכשיו, זה... אני חושב שכן, שנייה, שנייה, שנייה. אני חושב שכן, שייכים את זה, אבל זה... לא, אבל במודעת, זה לא במודעות שלך. אז עכשיו הבעיה זה שזה... זה לא במודעת. דוגמה, אם אתה הולך לראות סרט ומישהו יצבן אותך, אתה כועס? נגיד שכן. כן. נגיד. אבל אם אתה זוכר שהלכת לראות הסרט כי רצית ליהנות, אז למה אתה כועס? זאת שאלה בנאלית בסיסית. אבל אם אתה אומר ש... רגע, נכון, רגע, נכון? כי אם אתה אומר, לא, כי אם אתה אומר אני רוצה את הסרט, אז הוא מנע ממני לראות את הסרט. אבל אם אתה אומר, אני רציתי להיות שמח הערב, אז למה אתה רב איתו? ומה כאילו יותר מוגנת? אבל זה דבר בסיסי! רגע, ואם אתה עובר את זה, אז אתה מגיע לשאלה, לאיפה שהוא דיבר, רגע, זה, באנו? רגע, תעצרו, תעצרו. קודם כל את הדוגמה עם מישהו יכניס אותך. כי אם אתה זוכר שהלכת לעבוד כדי שיהיה לך טוב, אז למה כעסת על הלקוח? לא, אבל רציתי שיהיה לך טוב, נכון? הרי אם בסוף, אם אתה אומר אני רוצה את הכסף, הוא מונע ממני להרוויח כסף. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה את הכסף, אני רוצה להיות מאושר בסוף, אז למה אני כועס עליו? הרי זה פוגע לי בתכלית של עצמי. עכשיו, אם אפילו את זה לא הבנת, איך אתה מצפה להבין את הכלום? נכון. יפה. בסדר, בסדר, זה עניין של מודעות. אני מבינתי. מה שנקרא, עכשיו תסתכלו. ולאיפה זה מוביל? זה מוביל ל... טוב, אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מה אני רוצה בעצם? אני רוצה ולא יודע מה. תחושה שאתה עושה. עכשיו, שם אתה כבר בודק
מאיפה נובע הרצון? במה, בוא נגדיר את זה? לא, עכשיו עשית קפיצה. תלמד, מה? עשית קפיצה. הגענו שיש כאילו את הסרט. הגענו לזה שיש לך רצון כל שום. הגענו לסרט, הגענו כאילו לתחושות. רוצה להרגיש טוב. להרגיש טוב. אז הגענו כאילו לתחושות. אגב, מה התחושות? כמובן, להרגיש טוב, מושב. כן. עכשיו פה נעצרתי, ואז אתה קפצת כאילו לבדוק. את מה כאילו... ואתה זכו שואלים, למה אתה רוצה להרגיש טוב? מה זה כאילו הרצון הזה בכך שאני רוצה להרגיש? למה? אני צריך להרגיש טוב? למה קפצתי? לא, אני מסביר. אני רוצה כנראה להבין. רצית לוודא שבאמת עוד הקפיצה. כן, הקפיצה נכונה, נכון, נכון. ואז אנחנו שואלים, למה אני רוצה להרגיש טוב? עכשיו, אני רוצה לחדד לכם את השאלה. זה בעצם לשאול, מה מחייב את קיומו של הרצון שלי? שאתה תמיד אומר מחייב, אני אומר לך לא מחייב, מחויב. עכשיו תלמד מה זה מחייב. כשבינם יש לו רצון, אתה רוצה לדעת מאיפה זה בא, תשאל את עצמך, מה מחייב את קיומו של הרצון שלי? מהו הדבר שכשהוא קיים, אז מחויב שיהיה לי רצון? מה הדבר שמכריח את זה שיהיה לי רצון? הקיום. מה הדבר? הקיום, הקיום שלך. לא, לא, לא. לא רציתי את התשובה, רק רציתי שתבינו מה זה נקרא מחייב. זה חפש את המחייב, חפש את הגורם שמחייב את הדבר הזה. אולי לא. חפש אותו. אולי אין כזה, אבל תחפש אותו. לא, אני גם פתאום אמרתי, הקיום שלי, אולי, כאילו, מה אני בטוח? בסדר, אני אמרתי שהקיום שלך מחייב. לא, סתם, אבל אני באופן. אני רק אמרתי בעיקרון, זה נקרא המחייב, מחייב, ואפשר להגיד המאפשר. הדבר שבגללו אפשרי שיהיה לי רצון. יש דבר שאלמלא הוא לא היה אפשרי שיהיה לי רצון. יש, בוא נבדוק, האם משהו מחייב את זה שיהיה לי רצון? ואז הוא אומר, אולי לא, אולי שום דבר לא מחייב. ואז אני אומר, תשאל שאלה אחרת, תשאל לא מה מחייב את זה שיהיה לי רצון, מה מאפשר, כאילו מה הוא הדבר שבלעדיו לא היה לי רצון, לדוגמה, קיום? אם לא הייתי קם, לא יכולתי לרצות. לא הייתי חושב. אבל מה הוא הקיום? החוויה של התודעה שהיא שונה ממשהו אחר. אז אתה בודק, האם זה מחויב? ובעצם בשאלה הזאת, האם כשאתה מגיע לסוף החקירה, כשאתה שואל את עצמך, האם זה שאני חווה, שאני נפרד ממשהו אחר, האם זה מחויב? האם באמת זה כך? אתה לא יודע. כי זה בעצם השורש של השכל. אתה מסתכל על השורש של השכל, על ההנחת יסוד הראשונה, ואתה מסתכל עליו בחוץ מהר, היא באמת מוחלטת? אתה לא יודע. כי יצאת מהסכר, בא, יצאת מהסכר. איך משם בכלל אני רואה סרט? ומשם אתה הופך להיות הסרט עצמו. אתה מתעקש. אני אומר לך שהוא בזמן הקצר שהוא פה, הוא כבר רכש את המיומנות לענות לך על השאלה הזאת. נכון? הוא כאילו לא נראה לי הבין את מה שאני שואל. הבין. הוא שאל, אם הוא יגיע למצב הזה וזה וזה, איך משם הוא רואה סרט? מה התשובה? אין שאלה. לא, מה התשובה? הוא אומר, אם אני לא... תשובה את הסרט הגדול של המאה בכלל. לא, לא, לא התרקחת איתנו, הוא שואל שאלה, הוא אומר, אם הוא יגיע למצב שהוא לא ידע שהוא קיים, אז איך הוא יראה סרט? מה התשובה לשאלה? ברור שהוא קיים. התשובה היא שגם אני שואלה, איך נראה סרט? בסדר, אבל... אתה עדיין נכנס לי בסרט? הסרט לדוגמה! רגע, לפני שאנחנו ממשיכים איתך, כי זו שאלה שתמיד חוזרת על הציבור. לא, לא, יש פה, בוא נהיה. אני לא, תמשיב אותך, שנייה, אני רגע רוצה לסיים איתו. רגע, חברים. רגע, תעצור, תרשום, רגע. לא הסברתי, לא הבנת. אולי זה שתראה. לא, מהחוויה שלי לא שמעתי שהסברת את זה. לא, יכול להיות שגם לא הסברתי. רק תגיד, אני לא הבנתי, כי זה אתה יודע. אם לא הסברת, אני לא יודע אם הסברתי או לא. לא, לא שמעתי שהסברת. יש פה זה. שנגעת בנקודה הזאת. סתם, יש פה זה. צריך לדייק, לדייק, זאת פעם. יש פה זה. לא, לא הסברתי, אולי זה לא הבנת. סליחה. רגע, אנחנו איתו. מה אתה משפט? גם אני אדבר את המשפט. בסדר, זה מה שרציתי להגיד לך. כן, דבר. איך קורה מצב כזה, יום אחד אני מרגיש מלא, קם למחרת הבוקר, כאילו, אתה הנחת, נכון, שאני הבנתי מה שאתה הסברת, זה שבעצם, למה אני מרגיש חסר? בגלל שאני חושב, כן? כי אני חושב שזה חסר, ולכן אני מרגיש חסר. אבל אם, איך קורה יום אחד... בוא נראה מה אתה מניח, כן, עכשיו תגיד מה שאתה מניח. כן, איך שאני הבנתי. אז עכשיו, איך יום אחד... לא, אבל עכשיו, עכשיו כשאתה מתחיל את השאלה, עכשיו אתה מתחיל את השאלה, נכון? כן, עכשיו. אז תשים לב שמה שאתה אומר עכשיו זה הנחה. אוקיי.
אתה מניח שמה שאתה אומר עכשיו נכון, אז יש לך שאלה. מה אתה מניח, מה עכשיו אתה מניח שלי? בחוויה שלי זה שיש מצב שיום אחד אני מרגיש מלא, אחרת אני קם בבוקר, לא קרה שום דבר במחשבה שלי, שום דבר שום תפיסה במחשבה שלי, ומרגיש חסר. אני אסביר את השאלה שלך, שנראה שהבנת אותך. שתגיד לי שאני ברחוק. הכי רחוק. תסתכל, אתה שואל שאלה כזאת. אני אמרתי שהרצון נובע בעצם זה שיש לך תודעה שעובר למבדילה בין ישליהם. ולכן תמיד אתה חווה חיסרון. ואתה שואל שאלה, אתה אומר שבחוויה האישית שלך אתה חווה שיש לפעמים שיש לך חיסרון, ויש לפעמים שאין לך חיסרון, ולמרות שבשניהם אתה בשכל. אתה אומר שהשכל מחייב את זה שאני אחווה חיסרון. הרי שהם שאני בשכל ולא חווה חיסרון. נכון, זה מה ששאלת? זה מה ששאלת? אמרת, יש ימים שככה, ויש ימים שככה, נכון? לא פה שאלה, רק כיפור. אבל, זאת הנחה לא נכונה. כי אם אתה מתבונן פנימה, אין אפילו יום אחד או רגע אחד שאתה לא חווה בו חיסרון. זה פשוט לא נכון. אתה אולי מחליף את הצורות של החיסרון. אפילו שממש טוב לך, זה בגלל שאתה חווה חיסרון שאתה רוצה את ההיפוך. אפילו שאתה אומר, איזה יום טוב היה לי היום, זה בעצם בגלל שאתה ממש חסר לך להרגיש יום טוב. אחרת לא היית כל כך נהנה ממנו. תבין, אפילו שאתה בטוח שאין לך חיסרון, אתה מרגיש מילוי, זה בגלל שיש לך חיסרון, לכן אתה מרגיש מילוי. מה שאני בעצם טוען, שתמיד יש לך חיסרון. עכשיו, אתה הנחת הנחה. ולכן כשהתחלת את השאלה, אמרת לך, שים לב שעכשיו אתה מתחיל להניח הנחה. אבל אם יש לך תמיד... רגע, אבל אם יש לך תמיד... אתה הבנת? לא, אני פתאום צרם לי משהו. שאמרת תמיד, אז אם יש לך תמיד חיסרון, אז תמיד אין לו חיסרון. אני שמח בשבילך, רק שים לב לזה. כן, אתה בקיצור, אז מה זה אומר? שאתה בעיניך אין שאלה, נכון? אז איפה, אז תתרכז בכלום, עכשיו אני איתו. אם אני איתה לא ככה, אז אין שאלה, מה אתה רוצה? אז מה אתה אומר? אז אתה אומר ש... לא, אני שמתי לבחן מהאושה, אתה שמחתי את הצריר. אתה מבחינתך הגעת למסקנה שאין שאלה? יש. יש, יפה, עכשיו אנחנו איתו. כן, מה השאלה? כן, שאתה מבחן מהאושה. אז בואו מכן, רגע, קודם כל את השאלה שלך, הבנתי, נכון? כי שם אתה עוד היססת. זה כשאני הבנתי. תעצור, תסביר את השאלה. קודם כל, מה הבנת אותי? בוא נתחיל למה הבנת אותי, אחר כך מה שאלת, מה הבנת אותי? מה שאתה אומר, גם כשאני מרגיש מלא, אני מרגיש חיסרון, אני לא יודע שאני מרגיש חיסרון, משהו כזה. לא יודע, לא יודע שזה נכון, זה ענה לך על השאלה שלך? לא, אני לא יודע... מה הייתה השאלה שלך מלכתחילה? מה שאלת בכלל? אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אני טענתי שקיומו של הרצון נובע מכך שאתה מבדיל בין יש להם. זה הובן מה שהטיעון שלי? לא, אני רק בנקודה הזאת. כטיעון? זה נובע במחשבה, כי אחרי זה... לא יודע מה. אני טוען, בוא נתחיל מההתחלה. למה אתה רוצה? כי אתה חושב שמשהו חסר. ולמה אתה חושב שמשהו חסר? כי תמיד משהו חסר. מה זה למה? כי כל תראה לי מה לא חסר. מה זה למה? אבל איך שזה חסר? אבל מה שהוא אומר... שיום אחד הוא במלוא. והוא טוען שהוא לא חווה את זה, הוא אומר שהוא... הוא אומר שהמחשבה שלו לא השתנתה. מה? ואני אומר לו שאין דבר כזה להרגיש מילוי.